איש המשמר והעבודה, נוטעים חבריו וידידיו בכבר חיים גן שיקרא גן זוסיה השחורי, וישמש מקום מנוחה ומרגוע לבני הכפר, אשר זכרו של זוסיה ישמש להם אות וסמל לאומץ לב ולנאמנות. כך הולכים השוטרים, רונה בלבת ביד, מן העיר ומן הכפר, מן העמק מן ההר, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט. למה באתם השוטרים? נקה בקרקע ובצור, וגומות צלבי ונחפור, בהרים ובמישור. בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו